תגיד, מתי פעם אחרונה שיחקת שחמט? שחמט? תגיד, רצינית, למי זמן בכלל לשחק? תגיד איזה ג'יף אנחנו נמצאים. תראי איך העיר מפורקת, את התשתיות שמפורקות, הורים בחוסר ודאות מוחלט, לא יודעים לאן הם מחזירים את הילדים שלהם, לאיזה מסגרות. לשחק, למי זמן לשחק? וחוץ מזה, אם כבר משחקים משהו, בוא נשחק שש-בש של השכונה, בלי איזה שחמט עם איזה מלך מורה מהעם שם בקיסריה. תגידי, אבל את חושבת שמאמינים לו? האמת? לא יודעת. אבל מה שבטוח הוא שחקן מטורף. אוסקר. אוסקר. אנחנו חוזרים לדובאי, לא? כן, דובאי זה פה. רגע, אבל אחרי הבחירות האלה, מתי יהיו הבחירות הבאות? הבחירות הבאות יהיו ביולי 2029. אוי בעוד ואבוי. 4.5 שנים. אוי ואבוי, הלחצת אותי עכשיו. המשמעות שאם הוא ייבחר עוד פעם, יש לנו עוד 4.5 שנים של תענוג עם יורם ביטון, ואיתו ביחד, ועם פאר. הנאה צרופה מובטחת לכולם. רגע, אז מה צריך לעשות? פשוט, יום שלישי הקרוב, 18 לשני, יש בחירות. אם כולם ילכו להצביע, ויתנו לנו את הכוח גם לראשות העיר וגם למועצת העיר, את יודעת איך זה ייגמר? איך? במרס טורקי, פשוט. יאללה, בעזרת השם. יאללה, יצא 6-6! וואו. יאללה, מספיק עם מספיק עם המשחקים. באנו לעבוד.